היא פיקח, והוא יחיזוק לצבא, כי את הזן יש לשבח, ולהיטיב בהרכבה, והיטיב בהרכבה. אופרת וניל כחשיבורת, הרכיבו החרבות, החרם, הארבולת, יצא הנחל השדות, הנחל השדות. הורדנו להורת נהד אנגליה על אל קידון, אור הנחל מסמרת, אור החצה הורצות, אור הטן, לטום לברת, אור הסיירי הטוב, אור הנחל מסמרת, אור ההאזות. יקום חיילה משך זרה, בחקלאי יגלה אל בול, יש נחל שיודע הרה, לזרוק כדי לתת יבול. זה פירושו של משק עזר, ככה ייכתב בדוח, היא השקעה של סלון בגזר, היא השקעה לזמן ארוך. כן, כן, לזמן ארוך. אור הכרוב, ואור הדרת, אנגליה עלי קידון. אור הנחל, מספרת, אור החסה, אור הזלות, אור הטם, לטום לברת, אור הסיירי הטוב. כאן שיבולים עומדות במתח, כל עת זקוף כמו חייל, בהתמצאות יפה בשטח, יוכיחו ארונות בצל. יוכיח בצל. ראשי כרובים עומדים אין רחש, זוג על אף אין מגרש, ובשורות עובר מלחש, ההאזות חמש חמש. כן, כן, חמש חמש.